אוקיי, יוצאים לדרך בקונחייה. הפועל באר שבע, מכבי ראשון לציון, מחזור 2. בליגה שלנו, הכדור בידיים של וייס. סווינג מול האקסיט שלו, טישמן. מתקרב לסוף שעון, טישמן, המילטון, בום! יפה, נח בפגרה. מקבל את הכדור מכאן דרך הפיק אנד רול, וישר בתנועה קדימה, ובכך הוא לא מאפשר לתת להם, לשומר שלו, את המרחק של המטר, שממנו הוא סובל מבעיה. טישמן. מה שלא הספיק, לא יכול להיות. טישמן מעיף פה שלשה הרבה יותר קשה ממה שהיא נראתה. גבניקים יעשו את שלהם. רמי אדר נמאס, עוברים לאזורית, או לפחות מרים אזורית. טישמן לעוד אחת. יפה, יה. טישמן. לדברי מרב סביר והבדיקה שהיא עשתה, אותו משחק שהוא לא נרשם בו קשור לעובדה שהוא סבל מכאבים בברך ולא מקצועי. אריאל מאבד את הכדור, בטלר שם שם את הלפה שלו על זה, ועכשיו יכול לסיים בצד השני. את זה הוא יודע לעשות מצוין. טישמן, בלייזר, טישמן שוב לוקח את זה על עצמו. טישמן, אדם אריאל יהיה השחקן הבא שהתכבד בנקודות. לא אדם אריאל, ועכשיו באר שבע אף הקדימה. בטלר פינה, זה הדבר שהוא עשה הכי הרבה תחת עודד קטש בעונה שעברה. המעניש. והנה, בשעה טובה ומוצלחת, עוד שחקן מצטרף. זה חתול זה. זה חתול קשוח וחזק. סיאמי, וויליאמס, בטלר נתקע בפינה אבל מציא את זה לזאק, ואני חייב לומר לך, וויליאמס, סוף שעון, וויליאמס, באר שבע פשוט דורסת את ראשון במחצית הזו. הוא מסתכל על גודס פעם ופעם שנייה וגודס אומר לו, תגיד מה יש לך? אז הוא מסמן עם הידיים, אוקיי, נעזור. אוקיי, וויליאמס עונה בצד השני. המילטון, התקפה תקועה, וויליאמס בלט ברירה, וויליאמס בלט ברירה, ויותר טוב מזה לא יכול להיות. המילטון, אף לתוך הצבע, ושוב, הידיים הטובות של פטרוסלי, זה לא מונע סל בסופו של דבר, אלא לתסכולו הרב, או... ויליאמס, סוף סוף, סוף סוף הוא מוצא משהו התקפי בציוט הזאת, אבל בינתיים וויליאמס נמרח פעם שנייה על אותה מדבקה. המילטון פינה, יש לו פסק זמן, רמי אדר, כהן סבן. וויליאמס, איזו קשת, ראית את זה? המילטון יפה מאוד לתוך הצבע, איזו פעולה גדולה. תן לי איזה חיית בית שזה מזכיר לך. של רבע שלישי. עדיין המילטון, וויליאמס, אוכל את הטבעת. ואת זה אנחנו נראה המון העונה, בהנחה שהוא יהיה השחקן שראשון הולכת איתו. איקס המולטן נלחם מהכדור, ורמי אדר רוצה לראות את השחקנים שלו נלחמים יותר פה ברבע האחרון. אומר להם, אנחנו חייבים לתקוף, לתקוף את הכדור מהר ולשחק מהר יותר בהתקפה. הארץ, ולא הספיק לקום בזמן. תן כדור על הארץ. פעם היו אומרים, לא? נכון, שלום אביטן, בטח שמע את זה. אחלה, יופי של מסירה שלו. וייס, יש לשה קשה, ועכשיו המילטון תוקף מצוין, שמע, פשוט, זה שחקן שלהגיד לו אודרו. הכים אותם לזריקה קשה. ועוד פעם שמירה כפולה. אגב, עבודה הרבה יותר טובה של ראשון על טי.ג'י. וויליאמס, בזמן שפטרוסלי משגר. אחר השמירה הכפולה הזאת שאנחנו רואים כאן, אם וויליאמס תראה את המסירה הנהדרת והקשה הזאת של טי.ג'י. שרי באונד עם ארבעה אסיסטים. וויליאמס, יש לו פנים לסל. ידעתי לחשב את זה לבד. יפה. עוברת עכשיו, מסירה נהדרת למונרו. וויליאמס, ריקודים מתוצרת ראשון, ששמה פה מנעול הגנתי, והולכת ומתקרבת לניצחון. הצלת וויליאמס, פה מהפיק אנד רול, זה הוקי אסיסט של נועם דוברת, כי הוא מסר את המסירה שהובילה לאסיסט הנהדר הזה של מונרו. מכבי ראשון קבוצה אחרת לגמרי במחצית השנייה. זהו זה, אנחנו בשניות האחרונות, נראה אם באר שבע תספיק לייצר עוד משהו אחד. יש לה את וויליאמס, שילך לטבעת ויניח את השתיים. וזהו זה, מכבי ראשון לציון רושמת ניצחון בכורה.